שלום לכולם ולכולן, אנחנו בשיעור מספר 18, מספר 18 של סדרת יסודות האמונה. אנחנו בואו נזכיר מה עשינו עד כה. מה שראינו עד כה זה בעצם ביררנו את מושג האלוהות, ליטשנו את ההבנה של אלוהים ישות חיצונית ששולטת למציאות ומלא צריך להוכיח את הקיום שלו בכל מיני צורות, להבנה לשלמות אינסוף שמופיעה בתוך החיים שלנו. זאת אומרת, זיהוי של הקיומיות שלנו, ומתוך הקיומיות שלנו ליסוד האינסופי שנמצא בתוך הקיומיות שלנו. יש מעיין שלא נגמר של חיים בכל המציאות. הדבר הזה, זה יוד קי וו קי, זה הקדוש ברוך הוא. כלומר, משהו שהוא אמנם מגיע מחוץ למציאות, הוא מעל המציאות, אך אנחנו גם מתייחסים אליו ברמה של מישהו ומשהו ומתפללים וכו', אבל החידוש הוא שזה מופיע בתוך חיינו שלנו, וממילא אין לנו שום עניין להוכיח, אלא פשוט להביט על המציאות ולהנחיח את אלוהים בתוך הקיום שלנו. זה הביא לנו ליטוש של הרבה מאוד מושגים באמונה ובמושגים נוספים ביהדות. וההבנה נוספת, גם דיברנו על כך שכל הזמן האמונה הולכת ומזדקחת. זאת אומרת, בכל דור ודור יש הקשמה של מושג האלוהות, מה שנתפס בתרבות כאלוהים, שהדבר הזה הוא בלתי נמנע, ודיברנו שאסור לבזות את זה, כן, מן דבזה לבושים דמלכה, מי שמזלזל בתפיסות האמוניות הקטנות הוא כמובן טועה, בגלל שהלבושים הללו זה הדרך שלנו להתייחס אל המלך. אף פעם אפשר לגעת באלוהים, אנחנו מלבישים, אבל הרעיון הוא שמתקופה לתקופה, מדור לדור, תקף כמו שנראה, אנחנו הולכים ומבררים את הדברים. כעת מה שנראה למעשה כמעט עד סוף המאמר, הרב יתחיל לדבר על ההקשמה הגדולה מכל. זאת אומרת, דיברנו על כך שמהלך האנושות היו כמה שלבים בתפיסה האמונית. השלב הראשון הוא היה השלב האלילי, מה שקראנו פולותאיזם, הרבה אלוהים. זאת אומרת, אנשים מזהים שיש איזה יסוד שהוא גדול מהחיים שלהם, יש משהו שהוא מעבר לעולם הזה, ואז הם בורים בדמיון שלהם הרבה כוחות, הרבה אלים ששולטים על העולם, וזה מה כל התפיסה של העבודה זרה. זאת אומרת, זה הבנה שיש כאן אלוהים, אבל עוד פעם, כמשהו מאוד חיצוני ומאוד מנוכר לאדם, שגם מלא בכוחות שונים שכל אחד מושך לכיוון שלו, וכל ההשלכות הרוחניות והנפשיות שיש לזה. לאחר מכן האנושות הולכת ומזדקחת, ומפתחת את התפיסה המונותואיסטית. כלומר, אין הרבה אלוהים, יש אלוהים אחד. אבל הכוונה היא, שוב, באותו התייחסות, משהו מחוץ לחיים, רק ההבדל הוא ציר כמותי. חשבנו שיש הרבה, עכשיו יש אחד, אבל עדיין יש כאן משהו שרודה בחיים. זה ההקשמה ששלטה במשך אלפי שנים באנושות, בעולם הדתי. כעת הרב קוק מתחיל להתייחס אל ההקשמה ששולטת כיום בעולם. מה שנקרא התרבות החילונית, איך היא תופסת את אלוהים, מי נקרא לזה ניסח את התפיסה הזו, וזה למעשה ההתמודדות שאנחנו עומדים איתה היום. זאת אומרת, העולם היום הוא כבר בשל מהתפיסות הילדותיות של העבודה זרה, העולם גם מתבגר מהתפיסות הדתיות, וכעת העולם מחפש אמונה עוד יותר עמוקה. זאת אומרת, ההקשמה, הזיכוך ההקשמה צריך לעבור שלב נוסף. אומר הרב, מתקופה לתקופה הולכת ומתבררת התערובת של אמונת הייחוד התאורה עם מחשכי ההקשמה. ובכל פעם שחלק ידוע מההגשמה נופל, נדמה כאילו האמונה נופלת. אבל אחר כך מתגלה שלא נפלה האמונה כי אם נתבררה. כל ההיסטוריה האנושית היא זיכוך כל הזמן של מושגי האמונה. ואנחנו מסבירים, הזיכוך של מושגי האמונה זה לא רק דיון פלספני, אלא זה בעצם הסרת המחיצות מהחיים. אם עבודה זרה היא מעמידה לאדם איזה אלוהים מוקשם שחוסם את חייו ומשקיע אותו בצדדים הגסים, אז כאשר נופלת האמונה בעבודה זרה, אנשים מבינים שכבר הם צריכים, שאלוהים זה משהו בהרבה יותר גדול מאשר איזה כוחות מפורדים ששולטים עליהם, זה עכשיו מאפשר לבני אדם למצות יותר את הכוחות שלהם, להופיע את החיים בצורה יותר זורמת, יותר משוכללת, בכל כיוון, יש פחות מועקה על נפש האדם.
לאחר מכן אמרנו התפיסה ששולטת זה התפיסה הדתית הפשטנית. יש כאן איזה כוח אחד, כוח עליון, כוח רוחני ששולט על הבן אדם. שוב, זה הרבה יותר טוב מעבודה זרה, אבל עדיין זה מעכב את רוח האדם. עם הזמן גם התפיסה הזו נופלת. שאומרים אין אלוהים מהסוג הזה, תכף נבין איזה אלוהים הם בורים לעצמם, אבל הדבר הזה מאפשר עוד יותר הופעה של חיים, עוד יותר פתיחות אל השלמות אינסוף. עכשיו, כל פעם שיש התמוטטות של האמונה, זה נראה כאילו האמונה נופלת. נראה שברגע שנופלת ההגשמה, נופלת התפיסה החיצונית שמלבישים את אלוהים, זה נראה כאילו אלוהים מסתלק מהעולם. אבל אחר כך מתגלה שנפלה האמונה כי היא נתבררה. כל המשבר הזה רק הצמיח אמונה עוד יותר גדולה. ככה היה לאורך כל ההיסטוריה של האנושות, ככה היה לאורך כל ההיסטוריה של עם ישראל, אם דיברנו קודם באנושות, על עבודה זרה, דתות, גם בעם ישראל, כל פעם שיש משבר אמוני, הדבר הזה מצמיח אמונה עוד יותר גדולה. שהרמב״ם למשל, כן, הוא בזמנו, הזכרנו את זה, הוא מתמודד מול המשבר האמוני, שהחשיבה בעולם היהודי מתחילה לקבל השפעות מהתפיסות היווניות, מה שנקרא המחשבה האריסטוטלית, זאת אומרת, אנשים מתחילים לחשוב בלוגיקה, די דומה לצורה שאנחנו חושבים היום, והדבר הזה בשלב ראשון יוצר מבוכה גדולה עם כל ביטויי ההגשמה שבתורה, כל הביטויים שמדברים על אלוקות כגוף מוגשם, וזה יוצר מבוכה, והרבה אנשים בגלל זה מאבדים את האמונה. בהתחלה זה נראה היום ונורא, אבל מסתבר שדווקא מתוך המשבר הזה, הרמב״ם כותב את הספר מורה נבוכים, שעכשיו מקפיץ את כל האמונה בעם ישראל, כמו שדיברנו, שהיום כבר ברור לכל יהודי, שאלוהים זה לא איזו ישות מוקשמת, אלא משהו רוחני יותר. זה הגיע מתוך המשבר האמוני בזמן הרמב״ם. המערל מפרג בזמנו מתמודד גם עם משבר כנגד דברי חזל. אנשים מבינים מדברי חזל בצורה פשטנית, את כל אגדות חזל בצורה מוקשמת. הדבר הזה מתחיל ליצור זלזול בקרב אנשים מסוימים, שגם החשיבה שלהם הפכה להיות יותר מופשטת, הבגרות, התרבות התבגרה, והנה גם נוצר משבר גדול בדברי חזל, וזה מביא את המערל לכתוב את הספרים שלו, שהוא מפשט את כל דברי חזל ומסביר את הרעיונות העמוקים. גם המשבר האמוני רק יצר עכשיו את כוח החיים האלוהי בצורה עוד יותר מזוכחת. ככה הדברים נמצאים לאורך כל הדרך. אבל, אומר הרב, בימים האחרונים לשיבת הרוח האנושי אל ספרת האמונה הברה, ספרה זה מדרגה, אמונה ברה, אמונה זקה, מבוררת. בימים האחרונים לשיבת הרוח האנושי אל ספרת האמונה הברה, נופלת קליפת ההגשמה האחרונה הדקה, שהיא, מהי קליפת ההגשמה האחרונה הדקה? יחס המציאות בכללות אל האלוהות, שבאמת כל מה שאנו מגדירים במציאות הוא מופלג מהאלוהות בערך בלתי נערך. הם משפטים לא מובנים, ואנחנו נסביר אותם. אומר הרב, בימים האחרונים לשיבת הרוח האנושית, ככל שאנחנו מתקרבים אל הגאולה, מגיעים אל הימים האחרונים שבהם האמונה הולכת ומזדקחת. אתם מבינים לבד ברת סוגן שהרב כותב בימים האחרונים, זה ביטוי מושאל. זה לא שעכשיו הגענו לימים האחרונים, והנה עוד מעט אנחנו game over, מסיימים פה את הזיכוך, זה ימים האחרונים ביחס למה שהיה עד עכשיו. זאת אומרת, הזיכוך האמוני ימשיך לנצח נצחים, גם שיבנה בית המקדש וגם שתהיה תחיית המתים, אנחנו נמשיך ונזכך את האמונה ואת החיים האלוהים. אבל הרב אומר, ביחס לכל מה שעברנו עד עכשיו, בימים האחרונים, התקופה האחרונה, אנחנו מתמודדים עם המבחן האחרון, כן, בביטוי מושל, מתמודדים עם המבחן היותר גדול, עם ההגשמה היותר מסובכת ויותר מורכבת משהייתה עד עכשיו. שהאנושות מתחילה להתקרב אל המדרגה של האמונה המזוכחת, נופלת קליפת ההגשמה האחרונה דקה. שימו לב, זה הולך להיות פה עכשיו הבנה רוחנית מאוד מאוד עדינה. בניגוד להגשמה של עבודה זרה, שזה משהו גס, שכל אדם, גם אם גם אין לו חשיבה מופשטת, הוא מבין שההתייחסות לפסל, לאבן, כאלוהות, כמשהו מוחלט, זה משהו שחוץ מהנפש הילדותית, אדם כבר התבגר מזה. כאן אנחנו מדברים על הגשמה בהרבה יותר עדינה ומורכבת. מהי ההגשמה שאנחנו מתמודדים איתה בדורות הללו? יחס המציאות בכללות אל האלוהות. אני אסביר את המשפט הזה. הרב קוק
מתייחס פה למעשה לתרבות החילונית המודרנית, שהיא זו ששולטת בעולם במאות שנים האחרונות. עכשיו כבר אנחנו נמצאים, אפשר לראות כבר שגם היא הולכת ונעלמת לה, אבל היא בוודאי עיצבה את פני האנושות בדורות האחרונים, ועדיין יש לה תפקיד בעולם. מאיפה מגיעה התפיסה החילונית שאנחנו מתמודדים איתה היום? הרב קורא לזה יחס המציאות בכללות אל האלוהות. הרב לא מזכיר פה עכשיו שם ספציפי, אבל במקומות אחרים בכתביו הוא מדבר על מי שניסח את התפיסה הזו, יחס המציאות בכללות האלוהות, במקומות כמו מאמר דעת אלוהים ובשמונה קבצים וכו', הוא מזכיר את השם מפורש. הרב מדבר על דמות מאוד ספציפית שנקראת ברוך בנדיטיקוס שפינוזה. אני אומר שכולכם שמעתם פעם את השם הזה, שפינוזה. זה נשמע כזה גם שימפנזה, זה כזה נותן איזה משחק מילים שאנשים אוהבים לשחק. אבל מי הוא היה ומה הוא חידש בעולם ומה הוא יצר בעולם, זה אנחנו הולכים לדבר. אני רק מקדים ואומר, אנחנו נתמקד פה בשיטה של ברוך שפינוזה, לא בגלל שאנחנו, מה שנקרא, ננעלים עליו באופן אישי. זה לא שהרב קוק תולה בו את כל העולם. כמו כל תנועה תרבותית, הדברים לא מתחילים ונגמרים באדם אחד. יש כאן איזה רוח שהיא הייתה לאורך כל האנושות, והיא גם הגיעה מכיוונים שונים. אבל בכל תקופה יש איזה דמות מסוימת, או משנה מסוימת, שהיא מנקזת את הרוחות הללו לאיזה משנה שיטתית, וכמו שנאמר, אין המצווה נקראת אלא על שם גומרה, אז גם אין התומעה נקראת אלא על שם מי שקרא לה את השיטה הרשמית. במקרה הזה זה ברוך שפינוזה. אין עוד אדם שהרב קוק מקדיש לו יותר פסקאות ישירות מאשר שפינוזה. זאת אומרת, הרב קוק בדרך כלל, שהוא מתייחס לכל מיני שיטות, פילוסופיות ורעיוניות, הוא מזכיר אותם ברמז. במקרה הזה של שפינוזה, הרב רואה בדמות הזו ובמה שהיא יצרה בעולם את החילון המודרני. הוא אבי החילון המודרני. בואו ניתן קצת רקע להבין מי היה איש, נבין את השיטה שלו, ואז נבין גם את הדברים של הרב קוק, ולמה כל כך חשוב לנו בתוך המהלך הזה של בירור מושג האלוהות להתמקד בנקודה הזו. ברוך שפינוזה היה יהודי, כמו שאתם רואים, חי בשנת 1632 למניינם עד 1677. הוא גדל במשפחה בקהילה באמסטרדם, שהקהילה באמסטרדם היא הייתה קהילה של יוצאי אנוסים. זאת אומרת, 100 שנים, 150 שנים קודם לכן היה כזכור את גירוש ספרד, גירוש פורטוגל, ורוב היהודים עזבו, אבל היו קבוצה גדולה של יהודים שהחליטו, בגלל שלא רצו לאבד את הרכוש ואת המעמד שהם היה להם בספרד פורטוגל, הם החליטו להישאר, והם האנוסים שנאלצו להסתתר, ובמהלך ה-150 שנה הללו רבים מהם נאלצו לברוח, כי האינקוויזיציה חיפשה אותם וכו'. אז חלק מאותם אנוסים, אחרי כמה דורות שהם ניסו להסתדר בפורטוגל ובספרד, הם ברחו, ואז הם הגיעו להולנד, ששם זה היה יחסית, מה שנקרא, שלטון ליברלי, זאת אומרת, נתנו, שמרו על חופש דת, ולשם התנקזו היהודים. למה אני מקדים את כל ההקדמה הזו? הקהילה שברוך שפינוזה הצעיר גדל בה, זו הייתה קהילה יהודית מלאת רגשות אשם. זאת אומרת, זה היו, כמו שאמרנו, אנוסים שברחו להם שם מספרד, והם היו מלאים מסורי מצפון על זה שהם לא עמדו בניסיון, והם אמרו שהם מתנצרים, והם רק בסוף בעל כוחם נאלצו לברוח. את התפיסה שדיברנו עליה במהלך השיעורים, על אלוהים כאיזה דמות של עריץ בשמיים, של איזה ישות עליונה, תובענית, קשוחה, בלתי סלחנית, זה היה אווירה שגדל בשפינוזה. זה אווירה דתית מאוד מאוד לוחצת ומאוד מאוד קנאית וקשוחה. היו שם עוד כל מיני מקרים בקהילה הזו, שגם באו לידי ביטוי שם הקנאות הדתית. היה למשל, קצת לפני שפינוזה, היה דמות אחרת שגם הייתה חלק פה מהתהליך הזה, קראו לה אריאל דה קוסטה. היה איזה גם יהודי
שהוא הביע דברי כפירה, ואז הקהילה החרימה אותו, ואז הוא נאלץ לבקש מחילה, והדרך לבקש מחילה, אז היה שם, היה צריך לעבור איזה טקס השפלה, היה שכב בכניסה לבית כנסת, וכולם היו דרכו עליו, זאת אומרת, משהו, עולם דתי מאוד מאוד לוחץ, אחרי זה הוא התאבד, שם סיפור שלם. שפינוזה גדל בעולם דתי של בדיוק, של הקשמה של כוח עליון. יש שם מישהו למעלה שחונק את החיים. והתקופה היא כבר, אנחנו מדברים על העת החדשה, רוחות חדשות מנשבות בעולם, אנשים מתחילים לפתח השכלה, מתחילים לפתח אחוות אופקים, והתפיסה הדתית הזו של איזה כוח שנמצא למעלה, שאף אחד בעצם לא יודע אם הוא קיים, ואף אחד לא הוכיח אותו, אבל הכוח הזה דורש ממני כל הזמן לחנוק את החיים, התפיסה הזו כבר מתחילה, הקרקע מתחילה להישמט מתחת לרגליים, אבל מי שמה שנקרא שם את המסמר בארון הקבורה של התפיסה הדתית, זה ברוך שפינוזה. ברוך שפינוזה גדל שם בקהילה, שוב, קהילה לוחצת, הוא גם מתייתם מאביו, זאת אומרת, הוא גדל גם בבית עם הרבה חסכים, באיזה שלב הוא צריך להתחיל לעבוד בגיל צעיר, גם החיים לא פשוטים איתו, והוא במקביל לעבודה שלו, הוא היה לוטש עדשות, כן, הוא עוסק באופטיקה, הוא לומד, אוטודידקט, זאת אומרת, לומד בעצמו בצורה מדהימה, אדם מוכשר, אין ספק, אחד מהמוחות היותר גאונים שהיו בתולדות האנושות, והוא מתחיל לכתוב ספרים. מתחיל לכתוב ספרים על האמונה ועל אלוהים. תכף נדבר מה כתוב בספרים האלה, אבל אני קודם כל רוצה לתאר את הביוגרפיה. הוא כותב את הספרים, ושהספרים מתחילים לצאת, אנשי קהילת אמסטרדם מרגישים שמשהו לא בסדר. הם לא יודעים בדיוק להגיד מה, אבל יש שם משפטים שמקררים את יראת שמיים. הוא מדבר על אלוהים מאוד משונה, תכף נדבר מהו. והם, בלי להבין יותר מדי, הם מבינים שיש כאן איזו שיטה שיכולה לערער את התפיסה הדתית. והם מחרימים אותו. באותם זמנים שהיו מחרימים מישהו, זה היה סוג של גזר דין מוות. כי ברגע שמחרימים, האדם מבודד, אף אחד לא נותן לו עבודה, אף אחד לא נצור איתו קשרי משפחה. אנשים בדרך כלל נשברים מחרם. הנה, דיברנו על אריאל דה קוסטה, שהיה לפני שפינוזה, והוא ברגע שהחרימו אותו, הוא נאלץ ליישר קו אחרי זה. זה הביא אותו כמובן למשבר נפשי, אבל שפינוזה לא. שפינוזה טיפוס עקשן. לא מעניין אותו. מחרימים אותו, הוא ממשיך לו את חייו, איך שהוא מתפרנס מהיד לפה, וממשיך לכתוב את הדברים שלו. ואז, לאט לאט הספרים שלו יוצאים מחוגי הקהילה היהודית, ומגיעים גם לאנשי אמסטרדם, הנוצרים, וזה מתגלגל לידי אנשי הכנסייה, וגם בעיניהם זה לא מוצא חן, וגם הם מחרימים אותו. גם הנוצרים מחרימים אותו. שפינוזה נשאר לבד, אבל לא מזיז לו. הוא יהודי, קשה עורף. כן, יש אגדות, למשל, על גלילאו גלילי, כן, כזכור, שטען שכדור הארץ סובב סביב השמש, ואז הכנסייה החרימה אותו, אז על פי האגדה, גלילאו גלילי, לפני מותו, ככה פלט, אף על פי כן נוע תנוע השמש. היום הסברה היא שהוא לא אמר את זה באמת, זה האגדה ששמו בפה שלו. בחייו הוא יישר קו כמו תתלה לכנסייה, כי הוא ידע שלא כדאי לו להסתבך. שפינוזה הוא לא כזה, שפינוזה מעניין אותו כלום. כולם שונאים אותו, אף אחד לא מדבר איתו, אין לו עם מי לחיות, אבל הוא ממשיך בשלו. באיזה שלב מציעים לו, הכתבים שלו מתחילים כבר להתפרסם ברחבי אירופה, וגרמניה, ששם האווירה היא יותר חופשית, כבר יש שם רפורמציה נגד הכנסייה וכולי, הם זה מוצא חן ביניהם, ומציעים לו, אם אלה טועה מאוניברסיטת היידלברג, לבוא ולכהן כפרופסור וקבל קתדרה, שפינוזה אומר לא. הוא לא רוצה, מה שנקרא, הוא רוצה לשם שמיים, לא, אין לו, לא לשם שכר בעולם הזה,
ממשיך עם הכפירה שלו בלי למצמץ, ומת, משחפת או מה שלא יהיה, בגיל 45, מת כמו כלב, עזוב, נשכח מלב, סנו על ידי כולם. אבל, וזה האבל הגדול, הכתבים שלו נשארים. והכתבים של שפינוזה מתחילים ליצור מהפכה בעולם התרבותי באירופה. ומשם הם הולכים ומתפשטים לעולם כולו, ולמעשה מעצבים את מה שאנחנו מכנים החילונות המודרנית. מה אומר שפינוזה? אני חוזר לדברים של הרב. שפינוזה הוא קליפת ההגשמה האחרונה הדקה, שהיא יחס המציאות בכללות אל האלוהות. שפינוזה, שהוא מתחיל לכתוב את הכתבים שלו, המילה הראשונה שהוא פותח זה המילה אלוהים. אלוהים מלא בכתבים של שפינוזה. אבל לאט לאט מסתבר שבעצם שפינוזה בא להגיד לעולם שאין אלוהים. אומר שפינוזה, אתם יודעים מה זה אלוהים? אלוהים זה המציאות. כלומר, עד עכשיו היה ברור לכולם, בין אם היו עובדי עבודת אלילים ובין אם היו דתיים, נוצרים, מוסלמים או יהודים, שיש מציאות, יש עולם ויש אלוהים. יש איזה כוח עליון, איזה אליל ששולט על העולם. שפינוזה הוא נמצא בשלב שהאנושות כבר מתחילה לחשוב בצורה אחרת. איפה הגעתם לזה שיש משהו שהוא מעבר לעולם? איפה? כמו שדיברנו, הוכחות אתם לא מזיזים לנו. אף אחד לא באמת ראה את אלוהים. מה שיש זה מה שאנחנו רואים. זה מה שאנחנו שומעים. מה שאנחנו יכולים למדוד. המציאות זו אלוהים. תחליפו את המילה אלוהים, שפינוזה משתמש במילה אלוהים, כי זו המילה שאז השתמשו בה. אבל במקום המילה אלוהים, תכניסו את המילה מוחלטות. אומר שפינוזה, המציאות, העולם הברור, זה הגבול המוחלטות. אין יותר מזה. מה שאוהבים היום להגיד, אלוהים זה הטבע. הביטוי הזה, אלוהים זה הטבע, זה ביטוי שטבע שפינוזה. אתם יודעים שהיום, למשל, מדברים עם אדם חילוני. היום כולם שפינוזיסטים, רק בלי שהם כמובן יודעים שהם ממנו. היום אתה בא לאדם חילוני ואומר לו, תקשיב, תראה את העולם, תראה את הכוכבים, תראה את המדבר, תראה את הים. מי ברא את כל זה? מה תהיה התשובה? הטבע. שוב, אדם דתי יגיד אלוהים. אדם חילוני יגיד, הטבע. למה אומרים הטבע? מה זה עוזר לאדם החילוני להגיד הטבע במקום להגיד אלוהים? הטבע זה משהו שמנותק מרצון, מנותק מכוונה, מנותק ממישהו או משהו שמכווין את העולם. טבע זה מערכת אוטומטית, מערכת קרה, מערכת מתחתית שמנהלת את העולם. אומר שפינוזה, אין אלוהים. יש עולם, יש טבע. העולם הזה הוא מאוד מאוד גדול. הוא מאוד מאוד רחב. אבל הוא סגור בתוך עצמו. אין משהו מעבר למציאות הברועה. העולם הזה על כל המרחבים שלו. זה מה שיש ולא יותר מזה. זו התפיסה שמשתלטת על התודעה האנושית מאז ובמובנים מסוימים עד היום. העמדה הנפשית, גם לפעמים אנשים שמשתמשים במילה אלוהים, אתם מבינים, שפינוזה הוא משתמש בזה, אבל אלוהים של שפינוזה זה לא אלוהים, זה מנגנון טכני של הטבע. אנשים יכולים להגיד יש אלוהים, אבל אלוהים עובד אצלנו. זאת אומרת, אני מוכן לקבל שיש כוחות שהם על-טבעיים, שיש כל מיני צדדים רוחניים, אבל הכל בתוך המציאות.
הכל על ידי השליטה שלנו, הכל ניתן לכימות, בכף ובקוף. את הכל אפשר להכניס לטבלאות. עם שפינוזה הוא מדבר על זה שיש, העולם הזה הוא רחב מאוד. הוא עולם שיש בו פיזיקה, זאת אומרת יש בו חומר, ויש בו, שפינוזה אומר, גם מטאפיזיקה. מה זה מטאפיזיקה? מעל החומר. יש גם מימדים רוחניים בעולם. אין לי בעיה עם זה. אבל הכל שייך לעולם הזה. אין משהו מעבר לטבע. שפינוזה בעצם מוציא את הנשמה של העולם. תחיה. אבל אתה חי באיזה מנגנון, באיזה תוכנת מחשב שאין לה נשמה, אין לה רצון, אין לה כיוון. הכל פה זה דטרמיניזם. מה זה דטרמיניזם? בלי בחירה. אין שינוי. הכל קבוע. הכל הולך ופועל מצד עצמו. התפיסה הזו, אתם מבינים, היא קוסמת. מעכשיו, ברגע ששפינוזה משחרר את השד הזה מהבקבוק, מעכשיו האנושות אומרת, אנחנו בני חורים. אין יותר איזה מישהו שם למעלה שאומר לנו מה לעשות ומה לא לעשות. אין איזה מישהו שקולה את רוח האדם. מעכשיו מה שיש זה רק אנחנו. רק המציאות. זה נותן המון כוח. זה נותן תחושה של עוצמה. אף אחד יותר לא יגיד לנו מה לעשות. המדד, מה נכון, מה לא נכון. המדד, מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות. זה האדם. הרוח האנושית. כי אין משהו חוץ מהרוח האנושית. וזה נותן עכשיו למדע, לאומנות, ליצירה, חופש. אין יותר גבולות. אין יותר מישהו מבחוץ, יש רק אותנו. וכמו שאמרתי, זה מתוחכם, כי אתה מכניס גם את המימדים הרוחניים בתוך הדבר הזה. שפינוזה אין לו בעיה עם אנשים דתיים. יש אנשים שיש להם רגש רליגיוזי. רליגיוזי זה דתי, religion. יש אנשים שאוהבים לקרוא ספרים. יש אנשים שאוהבים לאסוף בולים. יש אנשים שאוהבים לעשות ספורט. יש אנשים שאוהבים לדמיין שיש מישהו שדואג לה. בסדר גמור. הכל אפשרי. נקים לכם בתי כנסת. אין בעיה. תוכלו שם לעשות מה שאתם רוצים. יש לנו מחלקה לסיפוק צורכי דת. גם הדת היא חלק מהצורך האנושי. גם הדת, גם היחס לאלוהים, הוא נכנס לתוך המטריה הזו של עולם טבעי שאפשר, שבן אדם שולט עליו. וזה תמיד כהמחשה, מי שרוצה לראות את הניצחון של שפינוזה כיום בעולם, שיסתכל בדף הבית של ויינט. בדף הבית של ויינט יש הכל. יש בהתחלה את החדשות הבוערות בכותרת, יש לך זה כותרות משנה לחדשות פחות, ואז יש מדורים. יש מדור אופנה, יש מדור ספורט, יש מדור סלב, יש מדור אוכל, יש מדור תיירות, יש מדור איכות הסביבה, ולמטה יש גם מדור יהדות. אני יודע את זה בסדר. יש לך רצון להתפלל, לפרוק תחושות, אבל גם אתם עובדים אצלנו. האנושות שולטת בהכל. העולם הטבעי הוא הגבול העליון של המציאות. יחס
האלוהות זה יחס המציאות בכללות אל האלוהות. אין משהו מעבר למציאות. אתם לעולם לא תשתחררו מהעולם הטבעי. אין אפשרות לפרוץ את העולם הזה. הכל פה זה מתמטיקה. הכל פה זה תוכנה מאוד משוכללת. אבל היא שולטת על הכל. מבינים את הרעיון? שפינוזה הוא למעשה מכניס את העולם מהתנתקות מהכוח החיצוני, אבל הוא משאיר אותו בלי כלום. יש רק מציאות. וזה משתלט על העולם. היום התפיסה הפשוטה של כל אדם, כמובן לא שאדם יודע שזה שפינוזה וכל הפילוסוף, אלא התפיסה הפשוטה היום של בן אדם שחי במאה ה-21, זה ש רק מה שאפשר למדוד, זה מה שיש. אין משהו מעבר לזה. הכל מדיד. הכל ניתן להגשמה, הכל ניתן לתפיסה. יש ביטוי של אלברט איינשטיין, שהיה שפינוזיסט מובהק. הרבה אנשים דתיים מתלהבים מזה שאיינשטיין אמר ביטוי, אלוהים לא משחק בקוביה. אין לזה, חושבים, הנה איינשטיין היה דתי. איינשטיין, הוא אומר, אני מאמין באלוהי שפינוזה. מה זה אלוהים לא משחק בקוביה? זה שפינוזה. יש טבע, אלוהים, זאת אומרת, יש קוסמוס שהוא לא משחק בקוביה. זאת אומרת, אין פה אקראיות. הכל פה מתוכנן. בטבע הכל נמצא בדיוק במקום שצריך. אז אלברט איינשטיין יש כזה משפט. הוא אומר, אנחנו מאמינים רק במה שניתן למדידה בסרגל ובשעון. זה בניסוח במילים, העמדה הנפשית של אדם שגודל היום בעולם החילוני. מה שיש זה רק מה שניתן לגעת. או לגעת פיזית, או לגעת מחשבתית. להבין אותו. אין משהו שהוא מעבר למציאות. אין אלוהים בהם. זה מגיע לרמות כאלה ששפינוזה אפילו משתמש בביטוי אין סוף. אתם מבינים? היום איש מדע יכול להתבטא בדבר הזה. יש אין סוף בעולם. אבל לאיזה אין סוף התפיסה החילונית מדברת? אין סוף כמותי, לא איכותי. כמו שאומרים במתמטיקה, יש ציר אינסופי של מספרים. זוכרים את המבחנים האלה שרכבת נוסעת על ציר אינסופי של מספרים וכו'. מה הכוונה היא? יש, זאת אומרת, יש אינסוף, אבל זה אינסוף כמותי. יש נתונים שחסרים לנו. אני לא יודע דברים מסוימים, לא בגלל שיש משהו מעליי, אלא פשוט חסר לי אינפוטים. חסר לי עוד נתונים במציאות. ברגע שיהיה לי נתונים, אני אלוהים. אני יכול להגיע לכל דבר. הכל בסופו של דבר ניתן לכיבוש. הכל בסופו של דבר ניתן להאנשה. אם זה יוצר עולם שבשלב ראשון אמרנו נותן המון המון אשליה של חופש וכוח, אבל עם הזמן מסתבר שאין באמת בשביל מה לחיות. כי אין משהו מעבר לחיים העכשוויים. אין משהו מעבר למציאות של הכאן ועכשיו. הכל בסופו של דבר הוא אנושי. הכל בסופו של דבר הוא מתחתי. הכל בסופו של דבר הוא רק העולם הזה. ומלאך המוות משתלט על העולם. זה אומר הרב קליפת ההגשמה האחרונה. למה? כי באמת כל מה שאנו מגדירים במציאות הוא מופלג. מופלג זה רחוק. מהאלוהות בערך בלתי נערך. אומר שפינוזה הוא פספס פה. זה נכון שאנחנו אומרים שאלוהים הוא לא חיצוני למציאות. כמו שעד עכשיו תפסו הדתיים, כן, שיש מציאות ויש שם איזה מישהו שם למעלה ששולט ומדכא אותה. נכון. אנחנו מדברים שהמציאות היא מופיעה את אלוהים, אבל היא מופיעה את אלוהים.
התפיסה, אני הזכרתי את זה כבר בשיעורים הראשונים, אבל אני חוזר על זה. אם אמרנו שהתפיסה האלילית היא פולותאיזם, יש הרבה אלוהים, כוחות חיצוניים ששולטים על האדם. התפיסה הדתית, הנוצרית, המוסלמית, היא מונותאיסטית, יש כוח אחד ששולט על האדם. התפיסה של שפינוזה היא פנתאיסטית. פנתאיסטית, פן זה הכל. תאיסטית, אלוהים. הכל אלוהים. כלומר, הקרש הזה זה אלוהים. כלומר, המוחלטות מופיעה בקרש הזה. הכל לא מופיע, סליחה. המוחלטות זה הקרש הזה. העולם הזה הוא הכל ואין בלתו. מין, לא להתבלבל. הכל אלוהים, הכל הכל. אין אלוהים בעצם. כן? אלוהים זה הכל. אלוהים זה הבריאה. אלוהים זה הטבע. התפיסה שלנו, אומר הרב קוק, שימו לב, זה קצת פלסוף, אבל תנסו לעמוד בזה, התפיסה שלנו היא תפיסה, שימו לב, פן-אם-תאיסטית. לא פן-תאיסטית, אלא פן-אם-תאיסטית. אין זה ב. הכל באלוהים. זאת אומרת, המציאות כולה מופיעה את אלוהים. נכון, גם הקרש הזה מופיע את אלוהים. זה לא כמו שהתפיסה הדתית היא שהקרש הזה הוא הבלי העולם הזה ורק צריך לדחוק אותו. לא, יש חשיבות שהקרש הזה יופיע כמו צריך. ויבנה פה עולם יציב, אסתטי, יצירתי, כל מה שדיברנו, בכל דרכי חדהו. אבל אלוהים הוא בהרבה יותר מעבר לזה. אלוהים הוא מעל המציאות. הוא יותר מהמציאות. הוא מופיע בתוך המציאות. זה הבדל דק, אבל זה הבדל של שמיים וארץ. האם אדם לוקח את החיים שלו ומשלה את עצמו שאין משהו מעבר לזה? מתפלל אל עצמו, מאמין בעצמו. הוא רק מלא כל הזמן בהוויה של העולם הזה, או שאדם פתוח לזה שיש משהו מעבר לכך. יש אין סוף במשמעות האמיתית של אין סוף. יש כאן אלוהות, יש כאן משהו שהוא מעבר למושגים שלנו, לא רק מעבר למושגים הכמותיים, גם המושגים האיכותיים. אם אתם זוכרים את המשפט הראשון שהרב קוק הגדיר, ניסח את התפיסת האלוהות, עיקר האמונה, אמר הרב, היא בגדולת שלמות אין סוף, שכל מה שנכנס בתוך הלב, הרי זה ניצוץ בטל לגבי מה שראו להיות משוער. ומה שראו להיות משוער אינו עולה כלל בסוג של ביטול לגבי מה שהוא באמת. זה שלושה משפטים, קדוש, קדוש, קדוש. שפינוזה זה השני משפטים הראשונים. תורת ישראל זה המשפט השלישי. כלומר, עיקר האמונה היא בגדולת שלמות אינסוף. תפיסה שפינוזה אומר נכון. יש בעולם הזה אינסוף. כל מה שאי פעם נלמד, תמיד יש עוד מה ללמוד. כל המתמטיקה שלמדתם, תמיד יש עוד מה לחדש. כל הפיזיקה שלמדתם, תמיד יש מה לחדש. ויותר מזה, גם המשפט השני. עיקר האמונה בגדולת שלמות אינסוף, שכל מה שנכנס בתוך הלב, הרי זה ניצוץ בטל לגבי מה שראו להיות משוער. נכון. ומה שאני יודע, זה עוד כלום לעומת מה שראו להיות משוער. מה שהעשרה שלי, מה שאני עוד חושב שיהיה, יש עוד ועוד ועוד. עד כאן זה סבבה. אבל פה שפינוזה נעצר. אין יותר מזה. יש אותי, יש את מה שאני יכול לדמיין, וזהו. המשפט השלישי הוא, שים לב, עיקר האמונה היא בגדולת שלמות אינסוף, שכל מה שנכנס בתוך הלב, הרי זה ניצוץ בטל לגבי מה שראו להיות משוער, ומה שראו להיות משוער, אינו עולה כלל בסוג של ביטול לגבי משהו באמת. גם מה שאתה מדמיין כאין סוף, גם מה שאתה מדמיין כגלקסיות, כיקום, כטבע, זה עוד כלום לגבי האלוהות. אני יודע שזה קצת צריך פה חשיבה מופשטת, אבל זה דבר שיש לו, אנחנו נדבר על זה גם בפעמים הבאות, יש איזה משמעויות אדירות איך אדם מסתכל על העולם. שוב אמר, יש גישה דתית שהיא מדברת על זה שהעולם הזה כולו צריך להירמס בפני הכוח העליון.
דיברנו על הנזקים שיש בתפיסה הזאת. אבל התפיסה החילונית המודרנית, היא הולכת לכיוון השני. היא אומנם נותנת לעולם הזה המון מקום, אבל היא לא מבינה שצריך להיפתח למשהו יותר גדול מזה. אמרנו, בהתחלה זה נותן המון המון קסם, אבל בהמשך, נראה את זה עוד, זה מביא את הייאוש, זה מביא את העייפות, זה מביא את התחושה שבעצם אין משהו מעבר לחיים שלנו. וברגע שכל מה שיש זה רק החיים שלנו, רק הטבע, אז למה לחיות? בשביל מה? אין בשביל מה. בתפיסה השפינוזית אין תקווה, אין חלום, אין מטרה. אתה חי כי אתה פה. ועכשיו אתה צריך להעביר את ה-70, 80, 90 שנה שיש לך פה, עד שהמציאות תיגמר. וגם אין שום משמעות איך שתחיה, כי אתה רק פירור רווק בתוכנה הגדולה הזו שקוראים לה יקום, שקוראים לה מציאות, שקוראים לה אלוהים. כן. בסדר, ברור שברמה האישית בוודאי שאנשים מוצאים משמעות כלשהי לחייהם. אדם מוצא משמעות. המשמעות שלי בחיים זה המשפחה. המשמעות שלי בחיים זה המדינה. המשמעות שלי בחיים זה זכויות אדם. אבל את מבינה שזה זה מילים שנאמרות, אבל הן בעצם מחפות על איזה בג בסיסי שעומד. למה המשפחה זה המשמעות שלך? הרי מה זה משפחה? לא רק שזה חולף, זה גם לא אמיתי. יגיד לך שפינוזה, את מרגישה עכשיו רגשות אהבה כלפי המשפחה שלך? מה זה אהבה? זה פירוק כימיקלים. לא, בדי שזה... לא, זה ברור שזה חלק מהאישיות שלו. אגב, זה, האישיות של שפינוזה זה אישיות קרה ומתחתית. רואים את זה בכתיבה שלו. הכתיבה שלו, קוראים לזה סגנון אוקלידי. הניסוח הוא ניסוח כמו מתמטיקה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שכל קר כפו. שפינוזה נושא כאילו כמו הבל פה כזה, שמקפיא את העולם. יש לך רגשות, יש לך תקוות, יש לך חלומות, שטויות. זה הכל דמיונות, זה הכל פשוט, את מרגישה אהבה כלפי אמא שלך, כי החברה לימדה אותך ש... אבל זה בעצם זיוף, והכל פה זה רק ריבוי גנטי של זן הומו ספניס וכו' וכו' שנקרא. זה התפיסה שולטת. עכשיו, בתוך זה כמובן, עכשיו יש אין סוף מערבולות, אנשים לא מוכנים לקבל את זה, כי יש להם אלוהים באמת. אז הם עכשיו, לא, כן, אנחנו חילונים, אבל בעצם אנחנו אוהבים את המשפחה. בסדר, יש פה אין סוף גוונים שאפשר, אבל אם לוקחים את זה עד הסוף, אין כלום. בסדר? רציתי לשאול משהו? אינרציה. תראי, אנחנו יודעים שמה שגורם לאדם לקום בבוקר, זה אותו מלאך שמכה על כותרנו ואומר לנו גדל. זאת אומרת, יש איזו נשמה פנימית שמכריחה את האדם שהיא יותר חזקה מכל השטויות שאנשים מנסחים. אנשים, האדם יכול להגיד כמה שהוא רוצה, אין משמעות לחיים והכל זה, בסופו של דבר, הוא רוצה לחיות. כי על כוחך אתה נולד ועל כוחה. אבל באופן הכרתי, אתה אומר, לא יודע, אני פה, אז אני חי. מנסה למצות את המקסימום במה שאני פה. אנשים כמובן לא חושבים על זה יותר מדי, כי לא טוב להם לחשוב על זה. מוצאים מטרות קצרות טווח. אני עכשיו כאן כי אני רוצה להרוויח כסף. ולמה אני רוצה להרוויח כסף? כי אני רוצה שיהיה לי כסף לבלות. מה זה לבלות? זה ללכת בערב למועדון ולבית מלון. ואז מה? ואז אני מרגיש טוב. ואז מה? אין אז מה. מרגיש טוב. ומה יקרה בגיל 70 שכבר לא תוכל לבלות? אז נמות. בסדר. מה? אבל אז בשביל מה אתה פה? מה המטרה לכם? בסדר. האנושות כולה היא מכחישה את השאלה הזו, כי אין לה תשובה הכרתית. לא לומדים אמונה, אין את כל ההבנות הללו. אז אדם נולד בתוך מציאות כזו, שכל התרבות סביבו חיה ככה, והוא ממשיך ככה מיום ילדותו עד יום מותו, עם
מדי פעם מבזקים, יש איזה משבר גדול במשפחה, אז פתאום איזה, יש איזה תחושה בעצם בשביל מה אני חי, אבל מהר מאוד מדחיקים את זה, החיים מדחיקים את זה. יש איזה רגע מתחתנים, גם יש איזה פתאום איזה רגע, אני יוצר חיים, למה בעצם להביא ילדים לעולם? הרי הכי טוב לי ש... טוב, מה שנקרא, לא, צריך, יש מנגנונים שלמים שנדבר עליהם, שתפקידם להדחיק את השאלות האלה, מוזיקה, רעש, סרטים, סיבות, האינרציה של החיים. כן, ולכן אנשים מבוגרים כיום הם מאוד עצובים. נכון? כי באיזה שלב זה כבר עייף. לא יודע, להתחיל מהדבר הזה שיש אלוהים. שסתכלו פנימה, כן, ותראו שיש בכם יסוד חיים שהוא מעבר לעולם הזה, שהוא מעבר לכאן ועכשיו. יש איזה תחושת קיום אינסופית, שנמצא, כל מה שהתחלנו מדבר מההתחלה, אבל זה דורש כמובן הפשטה, וגם דורש לגדול בעולם כזה. זאת אומרת, ברגע ש... זה לא... אין פה האשמה פרסונלית. זאת אומרת, העולם נמצא עכשיו באיזה זרם חיים מסוים, שגם יש לו תפקיד, ונבין גם מה תפקידו, שזה בית כלא שאי אפשר להשתחרר ממנו, באופן תרבותי. את אנשים בודדים כמובן כן יכולים לגלות את זה, אבל באופן תרבותי בין שפינוזה וחבריו הם סגרו את זה מכל כיוון. מה שאמרתי, גם שבן אדם הוא פתאום מרגיש משהו, אני מרגיש הילד פתאום מתפלל, לא יודע, יש לו איזה משהו בחיים, סבתא חולה, הילד מתפלל, אז המבוגרים, כן, זה טוב, תתפלל חמוד, תתפלל, זה טוב, זה טוב שהילד יהיה לו משהו להאמין בו. זאת אומרת, מכניסים גם את הרגשות הללו לתוך נוסחה. צריך הרבה סייעתא דשמיא בשביל לשבור את התורה של זאת דבר, אנשים כן שוברים את זה, כי אי אפשר לחיות ככה. אבל זה כמה מאות שנים האנושות יכולה להסתבך סביב הסיפור הזה. בסדר? כן. יש פה עוד? שנייה רגע. כן. טוב, זה באמת שובר את המשוואה. דברים שהם לא מסתדרים עם האינרציה. טוב, אז עכשיו נעשה מנגנונים שלמים של הסבר, שבעצם אין פה שיבה, ועם ישראל הוא בעצם שבטים שהתגבשו רק במאה ה-17, והם המציאו מיתוס שהם חזרו. יש אין סוף עכשיו דרכים. למה צריך את עם ישראל? סתם אני אומר שוב, אדם נורמלי שמביט, כמו שאמרנו, לכוכבים בשמיים. מה, אתה לא מבין, חש שיש משמעות למציאות. אפשר לקבור את התחושות האלה בהרבה מאוד מלל. יש הרבה הסברים, הרבה ספרים שסבירו לך שכל ההיסטוריה זה לא יותר מאשר איזה מנגנון שוב של איזה של גנטיקה של שרק הולכת ומתדרדרת, וזה גם מביא את הייאוש, והעולם כולו הולך לאבדון, ואל תשמחו. טוב, נדבר עוד על ההשלכות. ההשלכות הן, זה ההשלכות של, עוד פעם, היום קרו אדם ממוצע שחי בתרבות החילונית, אין סיבה לחיים, אין מטרה לחיים. אני פה, ועכשיו יש אינסוף גירויים שתפקידם טיפה לתת לי כל פעם איזה משהו שבשביל מה לקום בבוקר. אבל בגדול אין כלום. ואז הייאוש נעשה יותר נוח. בסדר. יש מוזיקה טובה, יש טלוויזיה מצוינת בלונדון. פשוט יודע, כי קוראים לי לונדין, אז כל פעם לונדון לא מחכה לי, כבר מספרים את הבדיחה הזו כל הזמן. אז הייאוש שם נעשה יותר נוח. אפשר למצוא מקומות שהייאוש יהיה יותר נוח. בסדר. כן. ומה שראו להיות משוער אינו עולה כלל בסוג של ביטול לגבי משהו באמת. כלומר, גם מה שאנחנו אומרים את המילה אין סוף, גם זה עוד כלום לעומת אלוהים. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה עכשיו, תורת ישראל מדברת על פתיחות מוחלטת. העולם הזה, שוב, הוא מלא מרחבים, גלקסיה. כל זה וגם כל מה שאי פעם ידוביין וכולי, זה הכל רק ניצוץ בטל. לעומת אלוהים. אלוהים זה אותה שלמות אינסוף שלעולם לא ניתן לתפוס אותה. לא רק שלא ניתן לתפוס אותה פיזית, גם לא ניתן לתפוס אותה
מחשבתית. מין שפינוזה מנסה כאילו לתפוס את אלוהים במחשבה. אני לא יכול באמת להקיף את כל הגלקסיות בידיים שלי, אבל בתפיסה אני, כל העולם כולו נמצא, כל היקום כולו נמצא אצלי בשליטה. מזה מגיעה הציניות, זה גם מאוד מאפיין את התפיסה הזו. כל מה שמביאים בבן אדם, זה עמדה כזו, עמדה נפשית. הנושא של החידוש, של ההתלהבות, שיש כאן משהו אמיתי, זה לא קיים בעולם השפינוזיסטי. מה אתה אומר? כן, אתם אוהבים אחד את השני? גם אנחנו בגילכם, ככה הרגשנו, זה בסדר. עוד מעט אתם תבינו שזה בעצם סבל. אתם תדאגו, הם חיו באושר ואושר עד היום הזה. נראה לך, מתגרשו אחרי שנתיים. מה זה? אתה, מה אתם מדברים? שיהיה צדק בעולם? כן, שהטובים מנצחים? בסדר. אין צדק בעולם. אין צדק בעולם. זה בסיפורים לילדים. האמת היא שהחיים הם מומללים. החיים הם מייאשים. אל תחפשו טעם, אל תחפשו מטרה. וכל מי שטיפה מנסה להרים את הראש מעל המים, שמענו עליך. אתם עם האידיאולוגיות, הדתיים, אלה שרוצים לתקן את העולם, שטויות. העולם כולו זה אפס אחד גדול. ומה שיש לי זה ליהנות מתחושת העליונות, כאדם שגילה את הסוד של היקום, ולהמשיך לחיות איך שאתה רוצה, ותעזור אותנו במנוחה. עם הזמן אגב, אם בהתחלה הראשוני השפינוזיסטים היו עם אידיאולוגיה להפיץ זה, היום זה כבר, השלב הבא זה אדישות. טוב, מה אתה אומר? אה כן, בסדר, בסדר, אין בעיה. כן, הוא איש, הוא עוזר לעניים, לך תבדוק מה הוא מרוויח מהצד. זה גישה כזו. וזה מה? כל אחד יש לו אינטרס. הכל פה מונע מדחפים. הכל, זה עולם שלם שהוא נפשית שהוא שולט באנושות. יותר מאשר שכלית. כן. נכון, אמרנו, זה לא אדם ספציפי. אם אדם לא פותח את עצמו לשלמות אינסוף, נכון, זה תהליך טבעי שהאנושות הגיעה אליו. כמו שאמרתי, אנשים אחרי 2000 שנה שהדתיים שלטו עליהם, ואמרו להם, תחנקו את החיים, שאומרו, יאללה, אין אלוהים, די, תן לחיות את החיים. ושפינוזה הוא זה שנתן להם, מה שנקרא, את המילים להגיד את זה. יש טבע, די. מה זה? להפך, זה רק הפך אותו לקדוש מעונה. הוא מת לבד, זה האיש שהקריב את עצמו למען אושרה של האנושות. אני ראיתי לא מזמן סרטון, הייתי באיזה מוזיאון, בית התפוצות. ששם עפרו את שפינוזה לגיבור, אז יש שם איזה סרטון ששפינוזה מרד נגד הרבנים, כן, של זה. והוא לימד את האנושות שאפשר לחיות, שאפשר לשמוח, שאפשר להיות בני חורין וחופשיים וכו' וכו'. אז נשאלת השאלה, אבל כל שפינוזה זה שאין בעצם חופש בין חורין שמחה. טוב, זה כבר דורש חשיבה שלו. כן, נותן להפך. אבל הנה חינמי. אני אומר שוב, זו שאלה שכל אדם היום באיזשהו שלב שואל אותה. בשביל מה אני פה? בשביל מה אני פה? וכאן כל השאלה היא לאן הוא הולך עם זה. יש אנשים שואלים של מה אני פה, ואז הם מצליחים להשתחרר מהמלכודת הזו. יש אנשים שמבינים בתת הכרה שלהם שהשאלה הזו מה אני פה, היא עכשיו דורשת מהם שינוי של כל החיים שלהם, אז הם מדחיקים אותה. אז אל תשאל. שוב תלך, תמשיך, עד הסוף. טוב, אני מקווה שזה מובן, זה קצת מופשט, אבל בסדר, אתם כולכם שפינוזיסטים. מה זה? זה שאלות, מה שאת שואלת, שאם אנחנו פה, יגיד לך השפינוזיסט, זה שאלות של ילדים.
אנשים מבוגרים לא שואלים למה הם פה. מספיק עם זה. חלס. תחיי, תעבדי, תרוויחי, תהני, וכולי. זה החיים. שאמרתי, זה... תכם עוד השלכה של התפיסה השפינוזיסטית. שם, זה רק לכם כדוגמה, עולה לי עכשיו בראש. יש למשל איזושהי מיתוס שחוזר הרבה פעמים בהמון סרטים בדיונים. המיתוס הוא, שמה? ש? יאו, סוף העולם אתם צודקים, שהעולם כולו מגיע לסופו, זה כבר דיברנו. שימו לב שכל הסרטים הבדיונים תמיד על סוף העולם, חייזרים, טייפון, רעידת אדמה, איך קום לזה, נו, צונאמי, לא, זומבים, בקיצור, הכל ה... זה קשור לזה, עולם שאין בשביל מה לחיות. אבל אני התכוונתי על משהו אחר. יש המון המון סרטים שמדברים על תחזית שהמחשב הופך להיות בן אדם. עכשיו אתם אומרים, פרנקינשטיין, זה התחיל אז מזה, כן? שהמכונה, הגולם קם על יוצרו, יש המון רזיק הזה, שהמחשב משתלט על האנושות, המחשב מפתח מודעות עצמית ושולח טיל. מאיפה זה הגיע? מאיפה הגיע הטמטום הזה? איך מחשב יכול להיות בן אדם? כי זה שפינוזה. בן אדם זה מחשב, אתם מבינים? בן אדם, מה זה בן אדם? זה אוסף נתונים. אוסף נתונים. פשוט ההבדל בין בן אדם למכונה זה שבן אדם יש יותר אינפוטים, יש יותר נתונים ממנו. אין דבר כזה נשמה, אין דבר כזה אלוהים, אין דבר כזה. אז זה פשוט טבעי. ניצור מכונות, והמכונות עם הזמן יפתחו מודעות אנושית ויצאו נגדנו. אנשים חיים בסדר, בעולם שלהם. זה גישה כזו, זה עולם שוב שאין חוקים, אין מטרה, אין כיוון, אין, לכן הכל יכול להיות גם במשמעות השלילית, הכל יכול להיות. ילדים יכולים להרוג את ההורים שלהם, וגם קשור פה לעניין, כי זה בסך הכל, אמרנו, זה קשר חיצוני. המדינה תחרב, העולם הולך ספו, איכות הסביבה, אקולוגיה, כל הגישה היא, אין שום הבטחה שמשהו הולך פה לטוב. מי שאומר שהעולם הולך לטוב זה הדתיים שהם זקוקים לנחמה. הם לא מספיק ריאליים להביט למציאות בעיניים, ולכן הנה עוד שפינוזיסט דגול, קארל מרקס, כן, אבי, אחד מאבות הסוציאליזם, אמר, הדת, אתם זוכרים למוקם את הביטוי הזה מן הסתם, הדת זה אופיום להמונים. אופיום זה הצינגלה של פעם. השחטה של צינגלן, מה ש... וכולי, מה שמגלגלים היום. אז זה האופיום. זאת אומרת, אומר, דת זה אופיום להמונים, לאנשים קשה עם האמת הזו, שהעולם הוא ללא טעם, ללא תכלית, ללא מסיבה, ואז הם בוראים לעצמם אלוהים. בוראים לעצמם דמיון, שיש תקווה, יש חלום, יש עתיד, איזה. האנשים האמיתיים מביטים למציאות הקרה בעיניים, וזהו. וזהו פחות או יותר. בסדר? מה שיגיד הרב קוק, זה נעזור לשם הפעם הבאה, שדווקא הכפירה הזו של שפינוזה, שבעצם מפרקת את העולם, היא זו שהיא הפתח לאמונה היותר גדולה. כי עכשיו, אחרי התפיסה הזו, היא מפרקת את התפיסה הדתית, שוב, אנשים מפסיקים להאמין בכוח עליון ששולט, ועכשיו, ומכווין את המציאות וכו', וכל מה שזה רק היש, רק הטבע וכו'. אבל עכשיו, שהם ימצאו גם את זה, האנושות היא עומדת בשלב הזה. שחלס, הבנו, אוקיי, יש מדע, יש טכנולוגיה, יש מטאפיזיקה, יש ניו אייג', אבל זה נגמר. יש אלוהים. אבל עכשיו שיבינו שיש אלוהים, זה כבר לא אותו אלוהים שלפני הכפירה החילונית. אלוהים עריץ ששולט על העולם, אלא מה שאנחנו מדברים פה. אלוהים שמופיע בתוך המציאות. כל המאות שנים האלה שהאנושות פיתחה עכשיו, את המדע ואת העולם ואת הטכנולוגיה ואת הנפש האנושית, הפסיכולוגיה, זה גם אגב קשור לתפיסה הזו, שהנפש האנושית היא גם כזו מנגנון שאפשר לקמת אותו לנוסחות מתמטיות. אבל כל הדברים שיצרו עכשיו פיתוח אדיר של העולם הזה, הם עכשיו מאפשרים בשלות נפשית לקבל אמונה עוד יותר גדולה. אמונה שלא דוחקת את העולם הזה, אלא מחיה את העולם הזה. זאת אומרת, התהליך הזה שאנחנו עומדים אומר הרב, זה ימים האחרונים בשיבת הרוח האנושי אל ספרת האמונה הברה, נופלת קליפת ההגשמה האחרונה. ברגע שהקליפה הזאת תיפול,
אז אנחנו נבנה עכשיו קומה אמונית עוד יותר משוכללת, אז כמובן יהיו עוד כפירות וכו', בסדר, זה תהליך אינסופי, אבל העולם ילך ויתקדם מתוך הכפירה הזו, אני חושב שאפשר אפילו לזהות את זה קצת היום. זה לא רק דברים עתידיים, מה שמעת, מי שקצת מכיר מה שקורה היום בעולם, אנחנו השיא של שפינוזה וחבריו מאחורינו. העולם החילוני הבטוח בעצמו, זה כבר לא קיים. יש מספיק סדקים בתרבות החילונית שאנשים מחפשים משהו אחר. הם לא יודעים בדיוק מה הם מחפשים. ובגלל שהם גם גדלו בעולם הזה, אז גם לפעמים שהם מחפשים, הם גם את זה מכניסים, אמרנו, לתבניות של ניו אייג' ורוחניות כזו, שהיא בעצם גם איזה נועדה רק בשביל שאני ארגיש יותר טוב וכו'. מה שנקרא רוחניקים, יש היום כזה. כן, אני רוחני, אבל זה גם איזה. אבל זה כבר משהו. יש איזה כוחות שתוססים מהשטח שמדברים על זה שיש משהו מעבר לעולם הזה. יש משהו מעבר לטבע. יש אלוהים. והדבר הזה ילך ויתברר על החדורות. מה שנראה בפעמים הבאות, זה נראה את ההשלכות היותר משמעותיות שיש לתפיסה הזו, ושוב, איך אמונת ישראל היא מתמודדת גם איתם. נעצור כאן, נמשיך פעם הבאה.